בוקר טוב, אהובתי. אם את מחייכת בבוקר, זה כבר טוב. אנשים, תקשיבו, תקשיבו. אחד, לא, אבל זה סקר ידוע. אחד מתוך 10,000 זוגות לא מאושרים. לא, אני לא צוחק. אחד מתוך 10,000 איש במדינה ובכלל בעולם, לא מאושרים. או שהם אלמנים, או שיש להם זוגיות שקרית, או שהם לא מאוהבים, או שהם לבד. יש הרבה כאלה, או שהם מתוסכלים. קמתי מהמיטה, רוב האנשים, מתוך 10,000 איש, אז התעוררתי. מתוך 10,000 איש, בן אדם אחד, טוב לו. ואנחנו אחד מתוך 10,000. כי לנו יש אהבת אמת. המון, המון אנשים לבד. כן, בלי זוגיות, כי הם קשים, כי הם לא מוצאים את בני הזוג שלהם, כי הם מתוסכלים, או שהם בזוגיות, הם מפגרים. או שהם בזוגיות, אבל הם בזוגיות של שקר. הם לא מאושרים. הם בזוגיות כאילו שפויים לי. הנה אני בזוגיות, הנה טוב לי, והם מתוסכלים. זה גרוע זה. זה הכי גרוע להיות בזוגיות. כאילו הנה אני בזוגיות, הנה יש לי אישה, יש לי חברה, יש לי זה. אבל מתחת לשמחה... מתחת לשמחה, כמו גרושתך לשעבר. מתחת לשמחה, הם הכי אומללים. על איזה גרושה את מדברת? היו שלוש. על הגרושה האחרונה. אחת, שתיים, שלוש, שלושתם. לא משנה. מה שאני רוצה להגיד, באמת, באמת, רוב הזוגות מתוסכלים. רוב האנשים בארץ לא מאושרים, לא מאושרים. אחד מתוך 10,000 איש מאושר באמת. אז תלמדו מאיתנו. אז תלמדו מאיתנו. בוקר טוב, תביא נשיקה. יום טוב. מה קרה? ראו אותנו מתנשקים, אמרו למה אתם מתנשקים בפייסבוק? סליחה, סליחה. אז מה, שאתם תראו אותי... צועק עליה, זה כן, שאתם תראו אנשים, אנשים מתוסכלים, את פתאום אתם תשתקו, אז אתם רואים אנשים שמחים, כואב לכם הלב, פרגנו, די עם הצרות עין. איך הוא... אה, יאללה. ביי ביי. תעשי... נו, תעשי... לא רוצה, לא. אז חשוב, מה? לא. פעם אחד. יופי.